שלום, אני איתי רפאלי, יועץ לפיתוח תוכנה, והפעם נראה סרטון על המדריך לבניית מסמך אפיון תוכנה. זה סרטון ראשון בסדרה של סרטונים. טוב, אז אספתי כאן בעצם 7 שלבים שיצרתי אותם מתוך ניסיון של הרבה שנים של יצירת תוכניות אפיון בעצם. אז בואו נעבור עליהם ברפוף, וככה בעצם נעבור בסוף על כולם לעומק. דבר ראשון, מטרת התוכנה, מהי המטרה של התוכנה שאותה אנחנו רוצים לכתוב. כתיבת תרחישים, זה מעין לכתוב מה אני מצפה מהתוכנה, מה היא תעשה, איך היא תתנהג. 3, הגבלות או יכולות נוספות שיש בתוכנה. 4, מי משתמש בתוכנה, איזה סוגי משתמשים, האם זה משתמש שאפשר לתרגל אותו, אי אפשר לתרגל אותו. האם זה משתמש אינטרנטי או משתמש קבוע. תרשימי זרימה, פונקציונליות, שזה ממש הפונקציונליות, זה מה התוכנה עצמה עושה, עיצוב ושימושיות, שימושיות זה גם כן מאוד חשוב. אז אנחנו בעצם בסדרת הסרטונים האלה נעבור על כל השבעת שלבים האלה, ונלמד איך מבצעים אותם. השלבים עצמם הם לא מסובכים, הם אפילו די פשוטים, אבל אם עוברים ככה בין כל שלב ושלב, יחד עם כל השלבים האלה, מגיעים באמת לתוצאות מצוינות, ומסמכים ממש ברמה גבוהה. טוב, אז דבר ראשון, כמה דברים חשובים על אפיון תוכנה. למה צריך לבנות אפיון? זו שאלה ראשונה שבעצם עולה, למה אני צריך את זה? אז דבר ראשון, לעצמי אני צריך להגדיר בעצם מה אני צריך באמת, לא מה אני רוצה, מה אני צריך. אז התהליך בעצם שאנחנו נעבור עכשיו, הוא תהליך שלאט לאט אנחנו נוכל לברר לעצמנו מה הצרכים שלנו בתוכנה, ואותם בעצם נוכל, בשלבים יותר מתקדמים אנחנו גם נסביר ממש. ונקודה שנייה, זה להעביר בצורה נכונה לחברת הפיתוח מה שאני רוצה. אחרי הכל, זו בעצם המטרה של אותו מסמך אפיון, שהיא בעצם יעביר מה שיש לי במוח למוח של המתכנת. אוקיי, אפיון תוכנה זה תהליך ולא כתיבת מסמך. חשוב מאוד לזכור את הדבר הזה. זה לא תהליך שסובלים ממנו, זה יכול להיות תהליך מאוד כיפי, אבל האפיון עצמו זה לא פשוט לפתוח מסמך וורד ולכתוב 10-15 עמודים וסגרנו, שגר ושכח, סגרנו את הנושא הזה. לא, זה ממש תהליך של יצירה ומחשבה הרבה, וזה ממש תהליך מדהים לדעתי. טוב, נקודה הראשונה שהיא מטרת התוכנה. למה צריך להגדיר את מטרת התוכנה? בגלל שכל הזמן יהיה לנו כמו איזשהו עוגן לאחוז בו, כמו איזשהו מצפן כזה, שתמיד נוכל לכוון את עצמנו אליו. עכשיו אנחנו הולכים להיכנס בעצם לתקופה מאוד יצירתית, מחשבות ולהגות דברים, ותמיד חשוב מאוד, באמת חשוב מאוד שתהיה לנו את מטרת התוכנה כל הזמן מול העיניים, כדי שנוכל להתפקס ולראות שאנחנו באמת הולכים למטרה הנכונה. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? אנחנו מתחילים בזה, פותחים וורד וכותבים כל מה שאנחנו רוצים מהמוצר. כל מה שעולה לנו בראש, פשוט ממש להקיא על הוורד. לא להגביל את עצמנו בכלום, לא לחשוב על ההגבלות של תקציב ועל הגבלות של זמן ודברים שחייבים להיות שם או דברים שלא חייבים להיות שם. הסיבה היא מכיוון שבשלבים, ככל שמתקדמים בעצם בתהליך האפיון, נוצרות אצלנו בראש תבניות על דברים שכביכול חייבים כבר להיות בתוכנה. ואז מכיוון שיש לנו כבר את התבניות האלה, כל דבר חדש שאנחנו הוגים הוא ביחס לתבניות הקיימות. לדוגמה, אם אני חושב שצריך להיות מסך עבור דוחות לדוגמה, רק לדוחות, אז בהמשך, כל פעם שאני אחשוב על דוח חדש ודוח נוסף, באינסטינקט שלי הוא ישר יבוא מתוך המסך של הדוחות. אולי הדוחות האלה צריכים להגיע ממקום אחר. לא יודע. Okay? אז זו המטרה בעצם. לא ליצור, עוד לפני שקיימות אצלנו תבניות, בעצם לרוץ על כל הדברים האלה. אז בואו נעשה איזושהי דוגמה קטנה של מוסך. אני בטוח שיש הרבה מאוד תוכנות למוסך, אבל בגלל זה גם לקחתי את הדוגמה הזאת. אוקיי, אז אנחנו בעצם רוצים איזושהי תוכנה לניהול מוסך, אז הנה ככה סתם כתבתי לעצמי כל מה שעלה לי בראש. בואו נראה איך זה עלה בראש. תוכנה לניהול מוסך, ניהול מלאי, ניהול של המלאי, מעקב אחרי פריטים שהוזמנו,
הזמנות תורים לטיפול 10,000, לקוחות רואים מה הם עשו בעבר, מה הם צריכים לעשות בטיפול הקרוב, ניהול שעות עבודה, מעקב אחרי זמן עבודה על הרכב, דוחות, ניהול שינוע, היסטוריה, כספים, משכורות, תשלומים, תורנויות עובדים, מעקב אחרי ימי חופש. כמו שאתם רואים, אין כאן איזשהו תבנית מסוימת של אינפורמציה ש... שאליה כאילו יריתי את כל הדברים האלה. לא, פשוט זרקתי את מה שיש לי בראש, ובעצם מה שאנחנו נעשה בשלב הבא, אנחנו ניקח את כל הרעיונות האלה ונכתוב מזה פסקה עד חצי עמוד של מהי מטרת התוכנה. עכשיו איך אנחנו נעשה את זה? ניקח נגיד את כל הנושאים עוד הפעם, ונראה איך נסתכל בכללות. אז נגיד מה שאנחנו רואים שזה תוכנה לניהול מוסך, שזה טייטל טוב. אנחנו יכולים לראות שיש כאן אה, מעקב אחרי פריטים, כל המלאי, אז נגיד מלאי זה איזשהו ניהול של המלאי, זה נושא אחד. יש את כל הקטע של הכספים למטה, שזה נושא שני, עם המעקב אחרי ימי חופש וכאלה דברים. יש פיצ'ר כזה מדליק שיצא לי בקטע של להזמין תורים דרך האינטרנט, לראות מה הכיל לטיפול הבא שלי, מה עשיתי בטיפולים הקודמים, איזשהו נגיד מנגנון שעבור ממשק עבור הלקוחות שלנו, ואולי אפשר להוציא כאן עוד איזשהו רעיון כזה, נגיד על מעקב אחרי העובדים עצמם, התהליך הטיפול עצמו בתוך המוסך. אוקיי, אז בעצם לכל נושא כזה, לכתוב איזה שורה או שתיים, וזה תמיד, השתי פסקאות האלה תמיד יפקסו אותנו לבאמת מהי מטרת התוכנה. טוב, לסיכום, אז דיברנו בעצם על מה צריך אפיון, מה המטרה שלנו מהאפיון, איך אנחנו בונים אותו, דיברנו קצת, את התהליך הבסיסי, עברנו גם כן על כל הסעיפים, ראינו שאפיון זה תהליך, זה לא רק לכתוב מסמך שגר ושכח, עכשיו את התהליך הזה אנחנו נחווה ביחד ונבנה את האפיון עצמו, וראינו גם כן איך מגדירים כבר את מטרת התוכנה, שזה הסעיף הראשון מתוך רשימת הסעיפים שראינו. טוב, אז נעבור לסרטון הבא. אפשר לראות סרטונים נוספים ותכנים נוספים באתר שלי, rafaeliconsulting.com. שיהיה המשך יום טוב.